אז שוב שלום לכולן, והנה אנחנו במפגש הראשון של שבוע ה-11 של עיניים על עזה. כשפתחנו את הסדרה קיווינו, אולי אפילו האמנו, שניפגש חודש לכל היותר. חשבנו שהמלחמה מול איראן היא מין קליימקס מופרע במעגל המלחמות האינסופי של ישראל, ושנוכל לשמור את הפוקוס על עזה עד שההשמדה שם תיפסק והחטופים יחזרו, מה שכולנו קיווינו שיקרה ממש בקרוב. כעת אנחנו מתקרבות ל3 חודשים של מפגשים, והסוף עדיין לא נראה באופק. עזה שוב תחת הפצצות כבדות, ובישראל עומדת להתחיל מחר עוד שנת לימודים, תאריך שממחיש את היכולת האנומלית לבנות שגרה בתוך מציאות בלתי אפשרית. בעזה לעומת זאת, ילדים לא הולכים לבית ספר כבר שנתיים. מבנים שפעם שימשו ככיתות הפכו לאיי חורבות, ולרוב גם למטרות הפצצה שמוחקות משפחות שלמות. היום בסימן החזרה ללימודים מתארח אצלנו עופר שור, מורה ואקטיביסט, שישוחח איתנו על מערכת חינוך שמגדלת ילדים עבורם לאומנות, מיליטריזם ופשיזם נראים כגזרת גורל, ושעבורם ערעור על הנחות היסוד שמאפשרות את השמדת העם בעזה נחווה כאיום קיומי. עופר חווה על בשרו את האטימות והאלימות של מערכת החינוך בישראל, כשהותקף לאחר 7 באוקטובר בבית הספר שבו לימד בנשר, בשל פוסט אישי שפרסם על החלטתו לסרב לשירות בצבא, פוסט בחשבון הפרטי שלו. את הניסיונות לפטרו ולהשתיק אותו, ניסיונות שלהם היו שותפים מפקחים, מנהלים וגם ראש עיריית נשר, עופר צלח. הוא יספר לנו מכיוונו על זה היום, אבל נוכל לשמוע ממנו גם מה המחיר שכולנו משלמים על מערכת חינוך שרואה את עצמה אחראית רק להצמיח ילדים צייתנים שאינם מסוגלים לערער על הרעיון של הנצח נאכל חרב. תודה רבה עופר שהצטרפת אלינו היום לשיחה. כרגיל נשמע אותך במשך 8 דקות ולאחר מכן ננהל דיון. את השאלות אתן מוזמנות לכתוב בצ'אט. שלום, תודה רבה שהזמנתם אותי לכאן. שמי עופר שור, אני מורה מזה 10 שנים, אני מחנך, אני מורה לספרות, להיסטוריה ולאזרחות בחטיבה העליונה, כלומר מחטיבת ביניים עד י"ב, ואני אדבר היום על מערכת החינוך בהקשר של המלחמה בעזה. לפני בדיוק שנה, בתחילת שנת הלימודים הקודמת, בבית ספר האחרון שלי בנשר, מישהו גילה שכמה חודשים קודם לכן כתבתי פוסט בפייסבוק שבו יצאתי נגד המלחמה בעזה, ואמרתי שם בין היתר שלו היו קוראים למילואים הייתי מסרב. בתגובה תלמידים התעמתו איתי במסדרון ובכיתה, צעקו עליי, הודיעו שהם מסרבים ללמוד אצל מישהו תומך חמאס ונגד החיילים. ראש העיר קרא בפוסט בפייסבוק לשר החינוך לפטר אותי. הושעיתי מבית הספר, ואחרי מאבק ארוך שכלל הוצאת צו מניעה מצידי בדרישה להחזיר אותי ללמד, הצלחתי לחזור וסיימתי את השנה. ביום לפני שחזרתי ללמד, מנהלת מחלקת החינוך בעירייה ביקשה לדבר איתי. ישבתי מולה במשך שעה, בזמן שהיא תוקפת אותי ומנסה לצייר אותי כגיס חמישי במערכת, וכמי שפוגע בערכי בית הספר. שאלתי אותה, מה הם הערכים האלה שבהם אני פוגע כל כך? והערך היחיד שיכלה לחשוב עליו הוא פגיעה בחיילי צה"ל. באותו זמן, אני רק אציין, המנהל והמפקחת והמנהל של כל קריית החינוך בנשר ישבו בחדר והקשיבו, לא הוציאו מילה מהפה. הסיפור שלי הוא לא יוצא דופן. אני מכיר עשרות סיפורים כאלה, הם נסגרים בדרך כלל בתוך בית הספר. הדפוס תמיד אותו דבר. מורה אומרת משהו בכיתה או כותבת משהו, זה יכול להיות משהו תמים לכאורה, כמו תמיכה בשחרור החטופים, הבעת זעזוע מהמלחמה או הבעת חמלה לילדים בעזה, ואז ההורים או התלמידים עצמם או מורים אחרים מתלוננים להנהלה או לרשות המקומית, לפעמים על עצם האמירה ולפעמים בדרישה להוציא את הפוליטיקה מבית הספר. ושר החינוך שמקדיש מאמצים עצומים להשתקה ולסירוס של כל קול אחר ולחנופה גסה לבייס, שמח לקפוץ על המציאה, לאיים בשימוע או בבירור. זה לא תמיד יוצא לפועל, ברוב המקרים זה לא יוצא לפועל, אבל זה תמיד יוצר את האפקט המצנן. מערכת החינוך היא ברובה מקום מסורס וספוג פחד, בית ללאומנות דוהרת,
הדתה מתפשטת, רדיפה פוליטית, ומנגד שתיקה מבוהלת. תלמידים והורים מסיתים ומוסתים, עושים יד אחת כדי להחניק כל בדל של מחשבה ופעולה שלא מתיישרת עם השלטון. אבל האחרים מצנזרים את עצמם באימם, מפחד שמא יבולע גם להם. אף מורה לא רוצה הפגנת תלמידים במסדרון מול הכיתה שלו. אף מנהלת לא רוצה הודעות נזעמות מראש העיר ומההורים, ואף מפקחת לא רוצה לראות את השם של בית הספר מופיע בצירוף שם התואר שמאלני, בקבוצות פייסבוק ווואטסאפ ובכתבות בערוץ 14. אז עובדי הוראה חושבים פעמיים ושלוש לפני שהם מתבטאים בכיתה, ובדרך כלל מעדיפים לשתוק ולהתכנס אל הפתרון הקל והנוח ביותר. לא להגיד כלום. להתנהל ביום יום כאילו אין עזה, אין ערבה, אין החרבה. כמובן שעל ג'נוסייד אין מה לדבר. תרתי משמע. לכל היותר ידברו על החזרת החטופים, ואולי בכמה בתי ספר במרכז ידברו על הפסקת המלחמה. אבל זה הכל. התוצאה היא קריסה. מערכת חינוך שבה אין חינוך ומחשבה חופשית, אלא אינדוקטרינציה, פחד ורדיפה. דוגמה מצוינת היא חוק ההשתקה שעבר בשנה שעברה, זה חוק שמאפשר למנכ"ל המשרד לפטר ללא הודעה מוקדמת עובד הוראה שהזדהה עם מעשה טרור או ביצע קריאה לביצוע מעשה טרור. החוק הזה גם מאפשר לשלול תקציבים ממוסדות חינוך, בהם התקיימו או התאפשרו גילויי תמיכה או הזדהות עם מעשה טרור או ארגון טרור, בכפוף להליך שימוע. זה חוק מיותר לחלוטין, וכל המטרה שלו היא להשתיק עובדי הרעה, להרתיע אותם ולהפחיד אותם, ובעיקר ובייחוד עובדי הרעה ערבים, שגם ככה מאז ה-7 באוקטובר חיים בפחד היום, סובלים מרדיפה חריפה ובלתי פוסקת הרבה יותר ממה שאני, חבריי היהודים, עברנו. כל זה לא מקרה, זו תוצאה של מדיניות. הממשלה הנוכחית וגם אלו שבאו לפניה הרעיבו את המערכת כדי להוציא ממנה בוגרים בורים, ללא יכולת הקשבה מינימלית, מיומנויות חשיבה ביקורתית או כישורים רגשיים וחברתיים, והפקירו אותם לשיח הרעיל של הרשתות, להתלהמות של הרחוב ולפשיזם של הימין הקיצוני והמשיחי. למה? כי כך קל יותר לשלוט. מי שלא למד לחשוב או לבקר, הוא יבלע כל סיפור שיכיל אותו. אנחנו רואים את תוצאות האנטי-חינוך הזה בריסוק השיטתי של הדמוקרטיה הישראלית, בדיכוי האלים של המחאה, ברדיפת הפלסטינים אזרחי ישראל, במעשה הנישול והגזל בגדה המערבית, וכמובן בתמיכה ובאדישות כלפי הזוועות שמתחוללות בעזה. ובין אם אנחנו מבצעים את המעשים הנוראים בעצמנו, מעודדים אותם, מתכחשים להם או מזדעזעים מהם מבלי לעשות דבר, אי אפשר להתכחש לכך שחלק גדול מהתנהגותנו טמון במה שלמדנו או לא למדנו בבית הספר. כן, גם אנחנו, לא רק ילדינו. המערכת הזאת חולה כבר הרבה מאוד שנים. הרי החיילים שהורגים ומחריבים ומפציצים, הם היו תלמידים לפני כמה דקות, וההמונים שלא יוצאים לרחוב, מפנים את מבטם או מתגייסים למילואים ללא עומר ודברים, גם הם בוגרים של מערכת החינוך, שלא למדו איך לסרב למולך של השירות המשמעותי, משמע השירות בצה"ל, שמערכת החינוך משועבדת לו כליל. ומכאן אני חוזר לעזה. מכיוון שמערכת החינוך משקפת במידה רבה את החברה, מבחינתה עזה הוא חור שחור. היא המקום שאליו יצא הצבא המוסרי בעולם למלחמת קודש מהמוצדקות שהיו, כדי למגר ולהשמיד את הנאצים שתקפו אותה בברבריות ומתוך שנאה מולדת ובלתי מוסברת ב-7 באוקטובר. כמובן שאין שם חפים מפשע. בשיחות עם תלמידים הם לרוב מהדהדים את השיח הכי קיצוני ורדוד שקיים. וזה מובן כי אף אחד לא טורח לנסות ולדבר איתם על הדברים האלו. כשהסיפור שלי התפוצץ, אמרתי למנהל שזאת הזדמנות פז לדבר על הדברים. זה שיעור אזרחות מהחיים ולא מספר הלימוד, אבל אף אחד לא רצה להתקרב לזה. כולם רצו רק לטמון את הראש בחול ולחכות שזה יעבור. הוא אמר לי יותר מאוחר על כל הסיפור, זה היה גדול עלינו. זה גדול עלינו רק אם אנחנו עושים את עצמנו קטנים. מניסיוני אני יודע שעם ילדים אפשר לדבר על הכל, ממש על הכל. אם נותנים להם כבוד, עם מספיק סבלנות והקשבה,
והכלה, גם להם אפשר להגיע, וגם על הדברים הכי נוראים אפשר לדבר והם יקשיבו. אבל לזה צריך רצון ואמונה בכוחו של החינוך, וזה בדיוק מה שחסר היום. תודה. תודה רבה עופר על התמונה המייאשת עד מאוד, יש לומר, ועל המאמצים כמובן ועל ההתעקשות. עד שנתחיל לקבל שאלות אני רוצה לשאול אותך אם יש התארגנויות, אם יש ניסיונות להתאגד יחד כמורים בתוך בית ספר, משהו שאולי קשה לעשות למורה אחד מול הכיתה שלו, יכול להיות שזה אפשרי לעשות באיזושהי מסגרת רחבה יותר? אז יש התארגנויות, לפעמים בתוך בית ספר, אבל לפעמים יש התארגנויות בין בתי ספר. כלומר, יש כמה מורים, יכול להיות מורה או שניים, או אפילו אחד מבתי ספר שונים, שמנסים אולי ביחד להרים איזה פעילות משותפת בכמה בתי ספר במקביל. אני יודע שלקראת עכשיו, לקראת מחר, יש כל מיני דיבורים כאלה. ולגבי התארגנויות בתוך בית הספר, זה מאוד תלוי בבית הספר ובחדר המורים. יש בתי ספר, עוד פעם, בעיקר באזור המרכז, שהם יותר, יש להם יותר רוב של מורים שמאלנים, בוא נגיד ככה, ואם יש להם מספיק כוח, אז הם יכולים לנסות לעשות דברים ולארגן דברים. הרבה מאוד מזה תלוי בתמיכה של ההנהלה, או תמיכה פעילה או תמיכה שבשתיקה. ואז כן אפשר למחות באיזושהי צורה. ברוב בתי הספר זה לא קורה, גם כי לא רוצים שחדר המורים יהיה מסוכסך בתוכו בינו לבין עצמו, וגם כי הרבה פעמים אין פשוט מסה קריטית לעשות את הדברים האלה. אבל יש מורים שזה מה שיותר אפקטיבי, זה לעשות כל מיני פעולות מחאה בתוך הכיתה. כלומר, באופן אישי לדבר על דברים, או להעלות דברים, או לנסות לשאול שאלות. מאוד תלוי שוב באיזה כיתה, איזה יחסים יש עם הכיתה, ועד כמה אפשר למתוח את החבל בעניין הזה. יש לנו המון שאלות עופר. השאלה הראשונה של עידו היא בעצם בנוגע לתקווה, האם נותרה תקווה ממערכת החינוך הציבורית? הוא שואל האם הורים ליברליים צריכים להמשיך לשלוח את הילדים שלהם למערכת הזו, או שעדיף להיפרד ולעבור לבתי ספר פרטיים, דמוקרטיים וכן הלאה. זה בעיה, שאלה מאוד קשה. זה שבית ספר הוא דמוקרטי או פרטי לא אומר שהוא יותר ביקורתי. הריאלי, כמה שאני יודע, לא מצטיין בביקורתיות שלו. זה נכון שבבתי ספר דמוקרטיים יש יותר, באופן מובנה, יותר חופש לחשוב ולדבר על הדברים. אבל אני מאמין בכוחו של החינוך הממלכתי, ואני חושב שהבעיה היא לא שאין מורים שחושבים, שמזועזעים מהמצב, ושחושבים שצריך לשנות, וגם אין מחסור בהורים, וגם לא תמיד בתלמידים. הבעיה זה למצוא את המוטיבציה לעשות מעשה, ולפעול נגד הכוחות המאוד מאוד חזקים שמפעיל משרד החינוך, על ההנהלות ומחלחל למטה אל המורים. תודה. יש כאן שאלה מאישה לאישה, אולי זו יאלי. שאלה גדולה מאוד, אבל אולי תוכל בקצרה לגעת בנקודה, התכנים בספרי אזרחות והשינויים שחלו בהם בעשור האחרון. אני לא מורה לאזרחות בתיכון. אני לא ממש, אני יודע בגדול על השינויים, אבל אני אגיד שספר לימוד זה לא תנ"ך, זה לא תורה מסיני. אם רוצים, זה נכון שיש כל הזמן מגמה של הקצנה בספרי הלימוד מצד אחד, וצנזור או בכלל הרחקה של ספרי לימוד, לפעמים ישנים, לפעמים חדשים, שמנסים להציג תמונה יותר מאוזנת, בעיקר בכל מה שקשור ליחסי יהודים ערבים, אבל גם בהקשר של ההפיכה המשטרית למשל. אבל מורה שנחוש ורוצה, יכול פשוט לשים את ספר הלימוד בצד וללמד איך שהוא רוצה.
מהמם. אז זה לא חובה, אה, אפשר לעקוף את הדבר הזה. יניב רונן ומירב נוב שואלים בנוגע למקרה הפרטי שלך. השאלה הראשונה היא לגבי תגובת המורים והמורות בבית הספר, איך הקולגות שלך התייחסו למקרה, והשאלה של מירב נוגעת ליחס שהיום אתה מקבל בכיתה ובבית הספר, או שקיבלת לאחר החזרה שלך להוראה. אז אני כבר לא בבית ספר הזה, לא ציינתי את זה, אבל אני אז הודעתי באמצע השנה שאני עוזב. היה לי חשוב להישאר, גם מתוך העיקרון שאין על מה לפטר אותי, אז אני לא אתן לכם לפטר אותי, אבל הבנתי שזה לא המקום בשבילי. אני אגיד רק במילה שההצקות וההטרדות בקטן ברובן הפסיקו, אבל לא לגמרי, לא לגמרי. היו עוברים לידי ושרים עם ישראל חי, ותמיד תלמידים היו פולטים איזה מילה, ונשארה הרגשה שאני כאילו לא רצוי במקום הזה, וברור שאני לא אמשיך שם. לגבי חדר המורים, הם היו בעדי, אני חייב לציין. הם לא הסכימו עם רוב מה שאמרתי, אבל הם מאוד כעסו על הניסיון להשתיק אותי. כלומר, חופש הביטוי והעיקרון של אני לא מסכים איתך, אבל אני אגן על זכותך להגיד את זה המפורסם, כן עבד. כלומר, כן היה להם מאוד חשוב, וזה באמת חדר מורים משום פנים לא שמאלני, אה, והיה לי מאוד חשוב להראות לי תמיכה, ואני מאוד מאוד הערכתי את זה. מצד שני, ההנהלה, כלומר הדרג היותר גבוה, לא היה, כמו שכתבתי, היה להם מאוד מאוד חשוב להשתיק את כל העניין, רק שיגמר כבר, רק בואו נעבור את זה ונמשיך הלאה כאילו לא קרה כלום. כלומר, הם לא תקפו אותי, אבל הם גם לא הגנו עליי. הם רק, זה גדול עלינו, זאת הייתה הסיסמה. וואו. לאה מילר פורשטט שואלת לגבי השתיקה של ההורים, השתיקה או האדישות של ההורים, אם יש לך איזושהי מחשבה לגבי הסיבות שמאפשרות אותה. לגבי המקרה הספציפי שלי, אז נשר זאת עיר, אני חושב, יותר שמרנית ויותר ימנית, ואין שם, לא חושב, גם אמרו לי הורים, לא מסכימים עם מה שקרה. אני לא חושב שלמישהו היה שם כוח או רצון להתנגד בצורה אקטיבית. המורים, דרך אגב, בכל הסיפור שלי לא היו פקטור. אני לא יודע מי שתקף אותי היה ראש העיר והתלמידים, לא ההורים. אולי מאחורי הקלעים, אבל לא ישירות מולי ולא באיזה משהו ציבורי. הורים, כן, זה הכל שאלה, כמו בהרבה דברים אחרים, עד כמה יש אנרגיות וכוח ורצון להתנגד ולהתאגד. יש תמיד, בכל בתי הספר יש המון חיכוכים בין ההורים, בין התלמידים, בין המורים, ומספיק הורה אחד שעושה הרבה רעש, הוא תמיד ימצא אוזן קשבת במשרד החינוך להגיד זה היא שמאלנית, או אולי להכניס פוליטיקה. זה מאוד קל להפר. וזה קשה מאוד להגן, אבל אני חושב שזה אפשרי. זו שאלה של רצון ונחישות. אז אולי באמת לקראת סיום יש לנו שתי שאלות שנוגעות באמת לצעדים אופרטיביים, מה אפשר לעשות. השאלה הראשונה של ארנון היא איך אפשר להכין לדעתך מנהלים ומורים כדי שמקרים כאלה לא יהיו גדולים עליהם. והשאלה השנייה של ליאת סבין נוגעת לאפשרות של אקדמיה לסייע למורים. אני לא יודעת אם הופעות אורח או איזה מחשבות יש לך בעניין בנוגע להכשרות או פעולות עתידיות. אז לגבי השאלה הראשונה, אני יודע שעכשיו, לפחות אצלנו בקבוצות וואטסאפ של המורים רבות מאוד, יש סרטון של מנהלים, כבר שני סרטונים שלקראת תחילת שנת הלימודים יצאו בקריאה נגד המלחמה ונגד מה שקורה בעזה. הם כמובן הוזמנו כולם לבירור במשרד החינוך, אבל הוציאו עוד אחד. וכאילו יש פה איזה, אני מקווה, מגמה, מעט מנהלים. יש מגמה שאולי של התעוררות ויותר התנגדות.
צריך לחזק אותם, צריך לנסות לעשות שיתופי פעולה, כל הגורמים בתוך המערכת, מורים, תלמידים, הורים ומנהלים, ולחזק אותם, זה מאוד לא פשוט. וזה מתקשר לשאלה השנייה, אני לא יודע בדיוק איך אפשר, אבל ללא ספק אפשר לפנות למרצים, ואני יודע שיש הרבה בתי ספר שמעודדים אנשי אקדמיה שיבואו לדבר, ויתרמו מהידע שלהם ומניסיונם, ובבתי ספר שיש כבר איזושהי חשיבה פוליטית ואיזו אה, התנהלות יותר אקטיביסטית, זה יכול להיות תוספת מאוד מאוד משמעותית. לתלמידים זה מאוד מאוד מחזק, לדעת שבאים מהאוניברסיטה ומדברים, וכל דבר כזה נותן להם כוח. עופר, תודה רבה לך על הדברים החשובים, על התזכורת שכולנו היינו תלמידים ויש לנו קשר לתלמידים במקומות וצמתים רבים בחיים שלנו, וכמה חיוני לא להפקיר את הצמתים האלו. מחר יהיה תודה פה רבה. ברק תלמור ממכון ערבה שידבר איתנו על פרויקט שהמכון עובד עליו בעזה ועם עזה כבר זמן מה. נשמח מאוד לראות את כולכם. אנא הפיצו בקרב המכרות המכרים שלכם. נתראה מחר ונקווה שלא לעוד הרבה מאוד זמן. להתראות.